אני שמחה שבאתם לאירוע השקה של כלים מאושרים, שילוב בין אושר ושיר. נורא חשוב לי בעיקר להגיד תודה, כי הכלים המאושרים לא נבנו ביום אחד ולא נבנו על ידי אדם אחד. הם נבנו על ידי קבוצת אנשים. כל אחד תרם את חלקו, כל אחד הוסיף יופי, כל אחד הוסיף רעיון, הוסיף עצה, הוסיף מעשה. ואני מאוד שמחה להיות פה היום ולראות את הפירות. כדי לסמל את הרעיון ביקשתי ממוסא אבו סריס, שף שאיתו עבדתי על ספר, להכין משהו מאוד מיוחד, להכין מגדל של פחזניות, שמסמל את זה שבעצם הדבר לא נבנה על ידי אדם אחד, לא נבנה בבת אחת, אלא מגדל שנבנה שלב אחרי שלב, ואני רוצה לברך את כולנו, שנביא את האור הלאה, ושיהיה לנו מתוק, ושיהיה לנו כיף. סוזי, תכירי, זה אח שלי. בוא תגיד איזה 3 מילים על אחותך הגדולה והנודניקית. אני מודה שאני גאה ומאושר. איזה כלי מאושר. מוסא אבו סריס, איש נהדר, שפגשתי בהכנת הספר עוגת השלום של נעמה ונעים. וכשחשבתי על איך אני רוצה לכבד את האירוע, חשבתי על מגדל הפחזניות המדהים שהוא עושה. מתוך המסר של פעם היה מגדל בבל שכולם התבלבלו. ואני רוצה לבנות איזשהו מגדל, שהוא מגדל של שלום, מגדל של אהבה, מגדל של אור. את סיגל הכרתי באיזשהו פרויקט שאנחנו עושים בגני ילדים, ערבי-יהודי, וזכיתי להכיר אישה מדהימה שעובדת מהלב ומהרגש, ואני מאחל לך המון בהצלחה. תודה רבה מוסא. כיף. שולה קרקוב, חברתי האהובה משוהם, שבזכותה צץ הרעיון של כלים מאושרים. ישבנו בגינתי בשוהם, ושולה אמרה, למה שלא תעלי את ההגיגים שלך על גבי כלים שימושיים? והנה שולה, זה הגיע. המשפטים עושים את העניין, ואני בתור לקוחה מתמידה יכולה לספר שאתם יכולים לשים 12 אנשים זרים לחלוטין ליד שולחן אוכל, ומספיק שמפזרים כמה כלים כאלה וכבר מתפתחת שיחה. מה כתוב בכלי הזה, מה כתוב בכלי הזה. כל הכבוד. תודה נשמה. ביי. ניצה פלד המקסימה, שעוזרת לי עם כל המילים הטובות, עוזרת לוודא שאני מנקדת נכון, שאני לא מפשלת במילים. תודה נשמה. תודה לך. באהבה. סביון קטנטן נראה לי מאוד נתחיל. לא, יפה, זה שרק כזה... צבעים, כי הילדים הצעירים בפנים, בוודאי. שלב יעזור לך, תגיד לך ספר. הספר הזה תפס אותי במיוחד מכל הספרים שאני מכירה, ואני חושבת שיש בו הרבה חוכמת חיים. יש לי 2 נכדים חמודים, הילי בת 4 ויונתן בן 6, ואני חושבת שזה מאוד יעזור להם להסתדר עם כל החברים ולהתחיל כל יום עם חיוך. אוי, אפרת, חברה שלי מימי SPL. וגם היא עוסקת היום ביוזמות בנושא כלים. כיף אדיר שהגענו לרגע הזה, זה הגענו. זה הגענו לגמרי. בשותפות, כן. זה הגענו לגמרי. עם תמיכה מלאה הדדית. זהו. יעל היא ביתה של אפרת, והיא לומדת מידענות. היא עזרה לי בפן השיווקי, מצאה למי לשלוח פרטים על האירוע, ובזכות זה היא בוחרת לעצמה עכשיו כלי במתנה. אני בטוחה שלא יהיה לה קל לבחור. יעלי, לבחירתך. כן, תבחרי ותראי לי מה בחרת. חמודים. לקחתי את המוגש באהבה, כי זה נראה לי חמוד באמת. הקריצה הזאת של הפרה, וזה נורא חמוד. חברה אהובה מהפייסבוק, אני פוגשת אותה פעם ראשונה. דיברנו, התכתבנו, יש אפילו מיזם משותף שאנחנו בדרך, אבל פעם ראשונה שאנחנו נפגשות, אני ממש שמחה שבאת. סיגל מוגן זו אישה יוצאת דופן, מקרינה גם כשלא רואים אותה, דרך הפייסבוק הכרנו.
כבר יש לנו שיחות על מיזמים אחרים, אבל מה שסיגל עשתה היום פה זה להביא את הקסם ואת האור. עבורי, הכלים של סיגל זה ריגוש, ואני גם הולכת לעשות את זה הלכה למעשה. כלומר, גם שיהיה לי, אבל גם לתת לאוהביי רגעים של אושר, שהם בעצם הדבר האמיתי, כי אין הר של אושר. יש את הכלים של סיגל עבורנו. אני רוצה להקדיש לנו כוס, לשתינו. על הכוס כתוב ככה: איזה חלום את היום מזמינה? שאלה אותי אמא לפני השינה. עצמתי עיניים, ראיתי ים ושמיים, ודולפינים רוקדים במים. חייכתי לאמא חיוך גדול. אל תדאגי, כבר תכננתי הכל. יש לי תוכנית מה ארצה לחלום. אז עכשיו לילה טוב, נשיקה וחלום. ואני מאחלת לנו שהחלומות שאנחנו יוזמות ביחד, והרצון שלנו יתגשם. יתגשם. תרשי לי להעניק לך את הכוס הזאת במתנה. תודה, וגם הצלחת להגניב לי דמעה לקצה העין. אתי מאירי, חברה שלי מעולם ההייטק. גם היא עשתה תהליך מאוד מעניין של לצאת מעולם ההייטק לעולם הרוח. ואני מכירה את סיגל המון שנים, וזה כיף לחוות את ההתפתחות. מרגישים בכל מה שהיא עושה את האנרגיה המיוחדת של הרוח והאהבה והחיבור הפנימי, והכל מאוד נעים, מאוד מחייך, שזה סיגל. תודה רבה. הדבר הכי טוב שאני יכול להגיד עליה זה כשהיא מחליטה לעשות משהו, היא עושה אותו הכי טוב ועושה אותו. אני יודע להחליט, היא יודעת לעשות. אז הרבה הצלחה. אני חושב שגם מילה טובה לאדם מגיעה שנותן לה את כל היד העוזרת. וכל טוב. משפחת אפללו המקסימה, שפגשתי אותם כשבעצם פגשתי את נועה שהייתה בגן. היום היא כבר יותר גבוהה ממני, כמו שאתם רואים. ונועה הייתה הילדה הכי קטנה שציירה בספר חלומות שבלב, בגן נורית. עכשיו היא הביאה לנו את היצירות גם לשולחן האוכל, כדי שלא נפספס. כשאנחנו קמים בבוקר נוכל לזמזם מפרי יצירותיה. וזהו, וזה המקום באמת להפתיע שאנחנו נכנסים גם למטבח עם הכלים האלה, וגם לעדשה וגם לשולחן. זה דבר יוצא דופן שלא ראינו בשום מקום. רואים את זה פעם ראשונה כאן, ומאוד מתרגשים. והמון בהצלחה עם התערוכה. תודה רובי, תודה רבה. בהצלחה בכל דרך שתבחרי. תודה. בואי תראי לי מה בחרת. זה הכוס שבחרתי. ממש התחברתי למשפט. להקריא אותו? כן, תקריא. הים אוסף בין אלמוגיו זריחות רכות של אור, מי שקשוב לעדבותיו יוכל מהן לבחור. פשוט תמיד יש לי את הקטעים האלה שאני יושבת מול הים, ואני מרגישה כאילו עוזר לי, לא יודעת, לדרך לחיים שלי, מה לעשות, מה... פשוט מסדר לי את המחשבות. אני מרגישה אותו דבר. הלוואי שתבחרי את הבחירות הטובות ותגשימי את כל מה שאת חולמת. תודה רבה. תודה רובי. רבה. כשיש כלים מאושרים, כולנו מרוצים. איך מרוצים? מרוצים בסבבה. בסבבה איך? בסבבה. בסבבה, וואו? בסבבה. בסבבה. כל הכבוד. יונתן גרשון, פסנתרן מדהים, שהכרתי היום בפעם הראשונה. הבאתי אותו לאירוע אחרי ההמלצה. ואני שמחה על המפגש בינינו, ומקווה שיוביל לדברים נוספים. תודה רבה, אני ממש נהניתי והתרשמתי מכל התערוכה ומהאירוע האומנותי, תרבותי הזה, הרבה מעבר למה שציפיתי או יכולתי לצפות. תודה רבה. ויונתן בחר לעצמו כוס מתנה ממני, אתה רוצה להקריא? להראות משהו? כן, היא אמרה לי לבחור איזה כוס שאני רוצה, אז קודם כל זה היה קשה, כי יש הרבה משפטים שהתחברתי אליהם, ומה שבחרתי בסוף זה מה שהיה טעם, העתיד עדיין נעלם, וההווה מקווה לטוב, לו רק נדע לאהוב. אמן. תודה רבה. תודה לך. בשמחות. ביי, להתראות.